תבוא עם קצת יותר גז. תבוא עם קצת יותר גז. גז וזה אתה עולה, זה שטויות. לא יותר מדי, אבל שלא תתחיל לפרפר ותאבד את המומנטום. זה להקה טוב. אתה מצלם, אה? בטח. אתה רוצה? תן גז. יאללה, תבוא עם תנופה, אתה עובר את זה כמו גדול. פרפר לו. טוב, טוב. בסדר, לאט לאט. אתה פה באמצע ואתה עובר. רק האופנוע שלי לא שני. יאללה אח שלי, בקטנה. תיסע עוד קדימה, זה נגמר הבוט, זהו. זהו. זה הרבה יותר קשה מזה, נשבע לך. הקטע הוא שם. זה למעלה. זה תפקימה. אתה כבר למעלה. לא ביד, תניע אותו. לא, באתי למדרגה. אבל אתה אמרת לי לבוא למדרגה. אני לא יכולתי לכוון כל כך. אתה אחראי עם הקלאץ'. זה בהילוך. אל תשחרר הילוך. לא, אל תיתן גז. מה? עם גז? ברור, בעדינות. זה תן אותה בעדינות, אני אתן את הקלאץ' בעדינות. תן יותר גז ותשחרר תן יותר גז. גז. שים את זה בשניים פה. לא, לא. אתה לא יכול שאתה לא מרגיש כן, את הגז נכון, ואת הזה. בוא. יאללה, בוא תעלה, תראה את הירידה. בוא קצת אחורי, כן? שלא תדרדר אחורה. אתה עובר. איך אני עולה את זה? מה? תראה לך לרדת. תן גז. אני עובר לך מאחורה. זה קטן כבר, די, זה אתה לא אפילו... זה תראה לי עם טיפה ברק. הלאה, זהו. מברוקה. הלו, חכה. בואו כבר.